שלום תוראים, קנטת אלוף ישראל. בדרך כלל כשאנחנו חושבים על ידוענים שמתגייסים לצה"ל, אנחנו נוטים לחשוב לעצמנו אילו פרוטקציות, הטבות, הקלות הם הולכים בעצם לקבל. אך לא תמיד הדבר הזה היה ככה. היו פעם מקרים שבהם מלש"בים שונים, אפילו מפורסמים שהיו, חשבו לעצמם את מה שאמר פעם נשיא ארצות הברית ג'ון אף קנדי: אל תחשוב מה המדינה יכולה לעשות בשבילך, אלא מה אתה יכול לעשות בשביל המדינה. זו הייתה בדיוק החשיבה של טוראי יעקב מזרחי, זכרו לברכה, הטלנט שהלך לצנחנים. ונזכור את כולם, את יפי הגלורית והטוהר, כי ראות שכזאת לעולם לא תיתן את ליבנו לשכוח. יעקב מזרחי נולד ב-16 ביולי 1937 בירושלים, לבן ציון ופלורה מזרחי. משפחתו הייתה דור חמישי בירושלים. עוד כשהיה צעיר, הפסיק את לימודיו כדי לעזור למשפחתו כלכלית. בצעירותו הצטרף לתנועת הפועל, והיה חלוץ בקבוצת הכדורגל הפועל ירושלים. הוא נחשב למאוד טוב וכישרוני בנבחרת, וילדי העיר העריצו אותו, ולמרות זאת הוא נותר צנוע. חיים ברעם, הפובליציסט ופרשן הספורט, סיפר עליו: הוא שיחק שנתיים בקבוצה הראשונה של הפועל ירושלים, למרות גילו הצעיר. הוא היה שחקן טוב מאוד, חלוץ מבטיח ובנו עליו עתיד. הוא שיחק בהתקפה והיה חלוץ מרכזי קלאסי של אותה תקופה, לצד ברוך בן בנישתי. ב-1954, בגיל 17 כבר, זנח מזרחי את הכדורגל והתגייס לצה"ל והתנדב לצנחנים. שאז היו רק גדוד 890, בפיקודו של אז, סגן אלוף אריאל שרון. למרות מחלת ריאות קשה שחווה בזמן הטירונות, נותר מזרחי בגדוד. באותם ימים זו הייתה תקופת פעולות התגמול. צה"ל היה מבצע פשיטות במצרים ובירדן בתגובה לחדירות מחבלים לישראל או רצח של ישראלים קרוב לקו הירוק. זוהי הייתה מדיניות היד הקשה שהובילו ראש הממשלה דאז דוד בן גוריון והרמטכ"ל רב-אלוף משה דיין. דיין הסביר מדיניות זו: אין בידינו להבטיח כל צינור מים מפיצוץ וכל עץ מעקירה. אין בידינו למנוע רצח עובדים בפרדס ומשפחות בשנתן. אך יש בכוחנו לקבוע מחיר גבוה לדמנו. מחיר יקר מכדי שכדאי יהיה ליישוב הערבי, לצבא הערבי ולממשלות הערביות לשלמו. פעולות תגמול רבות נעשו בשנות ה-50. והובלו תחילה על ידי יחידה 101, שהפכה בהמשך לגדוד 890 של הצנחנים, שבפיקודו של שרון. שבין מפקדי פלוגותיו הבולטים היו סרן רפאל איתן וסגן מאיר הר ציון. יעקב מזרחי כחייל בגדוד השתתף בפעולת תגמול כזאת. מבצע אגד, שהתרחש ב-28 באוקטובר 1955 בקונטילה שבסיני נגד המוצבים המצריים בו. בליל המבצע נעצר תחילה הכוח 15 קילומטרים מהיעד, והכוח ירד מהרכבים והמשיך ברגל. הכוח הגיע ליעד ב-1 לפנות בוקר, והקרב עצמו נמשך בין 20 ל-25 דקות. הצנחנים הצליחו בפעולה להרוג 12 חיילים מצרים ולשבות 29, כפי שתוכנן לקחת שבויים. הכוח סיים את הפעולה ב-3 לפנות בוקר. לקראת סיום הקרב, הבחין טוראי יעקב מזרחי בקבוצה של חיילים מצריים שיכלו להיות איום על הכוח, והוא החליט להסתער עליהם בכוחות עצמו. הוא רדף אחריהם ונפצע קשה. המג"ד שרון חילץ אותו בעצמו ונסע אותו קילומטרים רבים בחזרה לבסיס. לבסוף מת מזרחי מפצעיו לאחר שהכוח שב לבסיסו. בסך הכל במבצע היו רק שני הרוגים, ביניהם מזרחי, שהיה בן 18 בלבד במותו. לאחר מותו העניק לו הרמטכ"ל דיין צל"ש הרמטכ"ל על אומץ ליבו. בהמשך צל"ש זה הומר בעיטור הגבורה, שהוא העיטור הגבוה ביותר שיכול להיות מוענק לחייל בצה"ל, מה שהפך את מזרחי לחייל הראשון מאז מלחמת השחרור שהיה ראוי לעיטור זה. בתיאור המעשה נכתב: ביום ה-28 באוקטובר 1955, בפשיטת קונטילה, נמנע טוראי יעקב מזרחי עם כוח משנה שהסתער על מבנים במגמה ללכוד שבויים. תוך כדי הסתערות המשיכה קבוצת חיילי אויב לגלות התנגדות. טוראי יעקב מזרחי רדף בעצמו תוך גילוי אומץ לב אחרי לוחמי האויב. בעת ההסתערות נפצע אנושות,
ובעת ששב הכוח לבסיסו, מת מפצעיו. על מעשה זה הוענק לו עיטור הגבורה, אפריל 1973, שר הביטחון משה דיין. מאיר גבאי, עיתונאי ספורט ירושלמי ותיק, וקרוב משפחה רחוק של מזרחי, מספר עליו, הוא היה שחקן מוכשר מאוד, חשבו שיגיע רחוק, אבל הפעולה הזאת לקחה אותו. יעקב מזרחי הוא סיפור טרגי על נער צעיר שהיה יכול להיות לו עתיד מבטיח בכדורגל, אולי אפילו להיות בנבחרת ישראל, אבל הוא ויתר עליו כדי להיות לוחם ולשרת את המדינה, ולבסוף הוא נהרג למענה. הוא קבור בבית הקברות הצבאי בהר הרצל. יהי זכרו ברוך. כי ראות שכזאת לעולם לא תיתן את ליבנו לשקור.